הנאורות במובנה הרחב ביותר, כלומר זה של מחשבה מתקדמת, שמה לה מאז ומתמיד למטרה ליטול מבני האדם את הפחד ולהציבם כאדונים. אבל כדור הארץ שהושכל כולו זוהר בסימן של שואה עטורת ניצחון. במילים האלו פותח מקס הורקהיימר את דבריו כשהוא כותב על הנאורות. אותה נאורות שמובילה את התרבות האנושית כעמוד ענן ומשנה בעצם את נקודת המבט של בן האדם את המציאות שסובבת אותו. מנקודת מבט המתבוננת בפליאה בתופעות שעומדות סביבנו, הר גבוה, אוקיינוס אינסופי, עדר עצום של ביזונים, נקודת המבט שלנו הופכת לכזאת שהופכת את כל התופעות האלה לפונקציות שמטרתן לשרת את האדם או להיעלם. נקודת המבט של בן האדם הופכת להיות במקום זאת העומדת מול הקסם, אל זאת העומדת וחושבת כיצד לנצל כל דבר הנקרא בדרכה ולהפוך אותו לכלי שרת. המשותף בין המדען האתאיסט ביותר ואיש הדת ההדוק ביותר הוא ששניהם מאמינים שכדור הארץ נועד לרודנות המוחלטת שלנו. תסתכלו איפה נולדנו לפני מאות שנים. האדם פתח את עיניו ועמד על דיסקית אדמה. השמש הקיפה אותו יחד עם שאר כוכבי הלכת בהערצה, כי הוא היה מרכזו של הקיום. עברו שנים ופתאום אנחנו הבנו שלא כך הדבר. מצאנו את עצמנו עומדים על כדור המקיף שמש זניחה, אחת מתוך מיליארדים, מרכיבות ביחד גלקסיה אחת שנקראת שביל החלב, אשר בשולי הזניחים אנחנו חיים. ואותה גלקסיה היא אחת ממאות מיליארדים של גלקסיות אחרות, המרכיבות יקום שאנחנו לא יכולים אפילו לראות את סופו, ואיננו יודעים אם הוא היחידי שקיים. אותה הסתה מהמרכז גרמה לבני האדם לרצות לאחוז בכל הכוח במה שעדיין יש לנו, וזה העולם שלנו. בגלל שאנחנו כבר לא מרכז של כל הקיום, אנחנו דורשים שהעולם עצמו יהיה שייך לנו בלעדית. נחזור אחורנית לאריסטו. אריסטו בעצם הופך את המחשבה של עליונות האדם לסוג של אידיאולוגיה. אריסטו בונה היררכיה, והוא אומר שהצמחים נועדו לבעלי החיים, ובעלי החיים נועדו לבני האדם. מדוע? אריסטו מסביר שבני האדם הם בעצם היחידים שחושבים בניגוד לבעלי החיים, ולכן בעלי החיים צריכים לשרת אותם. כיום אנחנו יודעים שאריסטו טועה. בני האדם הם לא היחידים שחושבים, אך גם בלי הנקודה הזו, בעצם ההיררכיה שאריסטו בונה, יש בה איזה מין טעות בסיסית. אריסטו משתמש בתבונה שלו, ואיתה הוא בונה סוג של סולם מעמדות, ששם את התבונה כמפתח היחידי לחיים ולשלטון בעולם. שאר בעלי החיים לא מספיק יעירים בשביל ליצור סוג כזה של היררכיה לשליטה גלובלית בכל שאר היצורים האחרים שסביבם. נלך קצת קדימה בזמן ונגיע לרנה דקארט, שבמאמרו על המתודה כותב משהו דומה, ודקארט בעצם מתייחס אל החיה כאל אוטומט חסר רגשות, חסר חשיבה וחסר חשיבות. וכאן דקארט בעצם עומד ומראה לנו כיצד אדם שרוצה לבסס את העליונות שלו מתעלם לגמרי מנניח כלב שזועק לעזרה. אוקיי? הכלב הזה פתאום הופך להיות שקוף
מול דעתו של דקארט. במצב כזה של חשיבה, שמחלחלת וסוללת את הדרך לנאורות מאז ועד היום, אנחנו מגיעים למצב בו אדם עומד מול בעל חיים הזועק לעזרה, ואותו אדם אשר רואה מולו חיה צורחת מכאבים, אוטם את רגשותיו, ומסתכל על בעל החיים כאחד שלא מרגיש בעצמו. בעל החיים צורח עכשיו, ובן אדם עומד, אוטם את רגשותיו, ומאשים את בעל החיים שהוא זה שלא מרגיש. מה אנחנו עושים? איך אנחנו מפרקים סוג כזה של היררכיה? אוקיי? זה משהו שאנחנו מלווה אותנו משחר האדם, ואנחנו צריכים לחשוב כיצד אנחנו בעצם נפטרים ממנו. אנחנו צריכים להתבונן בשיח שלנו, בשיח הציבורי סביב בעלי החיים. רוב השיח הציבורי הזה לא מדבר על סבל של בעלי חיים, אלא על רגולציה של הסבל של בעלי החיים. איך אפשר לגרום להם סבל ואיך אסור לגרום להם סבל. רוב הציבור מסתכל בעצם על רעיון שחרור בעלי החיים כאיזה סוג של רעיון אסתטי. למה הכוונה? בעצם זאת מחשבה שאומרת שהתרבות האנושית יכולה להתנהל ככזו שמשחררת את בעלי החיים וככזו שלא משחררת את בעלי החיים, ואין בעצם שום חשיבות לבחירה הזו או בחירה אחרת עבור אותם בעלי החיים שהם נעלמים. אנחנו לא מתייחסים אליהם גם בשיחה עליהם. אנחנו צריכים לדעת לנתק מתוך הנאורות את המנגנון של ההשמדה של שאר העולם, זה שאינו אנושי. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים לשים לב דבר ראשון לנקודת מבט שלנו, למה שאנחנו קוראים יחס הומני. אנחנו מאוד אוהבים להתגאות ביחס הומני שלנו כלפי בעלי חיים. פוקו מבקש להסתכל על יחס הומני ולחשוב רגע מה המשמעות של יחס הומני. אני הרי לעולם לא אגיד לכם שאני מתנהג בהומניות לחברים שלי, לשווים אליי. יחס הומני הוא יחס לשבויים, הוא יחס לאסירים, הוא יחס לעם כבוש, הוא יחס לבעלי חיים. יחס הומני תמיד יהיה יחס בין אדון לעבד. מעבר לזה, כשמדובר במפגש בין אדם ובין בעל חיים, המצב הוא הרבה יותר גרוע, בגלל שיחס הומני תמיד יעדיף את היומן, את בן האדם. זאת המשמעות של יחס הומני. מהסיבה הפשוטה הזאת, למעשה, כל שחיטה של בעל חיים היא שחיטה הומנית. כל הפרדה של עגל מאמו היא הפרדה הומנית. כל גריסה של 15,000 אפרוחים זכרים בכל יום רק בארץ היא מעשה הומני. כל זריקה של לובסטר אל תוך סיר מים רותחים זה מעשה הומני, וכל התעללות בחתול רחוב זה מעשה הומני, מאחר והאדם הוא זה שעומד במרכז ובחשיבות המעשה. המעשה הזה נועד עבור האדם, ובעל החיים עצמו נעלם. מהסיבה הזו, אנחנו צריכים עכשיו לנטוש את הרעיון ההומני ולדבר על רעיון ההומני. רעיון שלא שם את האדם במרכז, אלא את החי במרכז. רעיון שמקבל ומנסה לא לפגוע בכל יצור שמסוגל לחשוב, מסוגל להרגיש, מסוגל לחוש סבל, ומסוגל לחוות את המציאות בדרך משלו. תודה רבה.